להפריח את הבלונים. שנייה, פה בלט. בעדינות חברים, לא להפריח את הבלונים בבקשה. לא להפריח אותם. לא להפריח את הבלונים בבקשה. לא להפריח אותם, לא קיבל, בבקשה. מי עוד לא קיבל בלון? לא קיבלו! מי עוד לא קיבל? מי עוד לא קיבל? אתה קיבלת! קח! היי! מוטי! איפה? מי עוד לא קיבל? דוד! שרון! מי עוד לא קיבל? מי לא קיבל בלון? אני ולתן כל השאר מגיע לחתן הבר מצווה. דוד! מי עוד לא קיבל? חברים, אני יכול לבקש לכם משהו? בבקשה כולם לעמוד פה, להסתכל לכיוון המצלמה, בבקשה. אני רוצה שכולנו ביחד. להחזיק את הבלונים גבוה. יפה. אנחנו נשמע שופר בזמן. אני רוצה שביחד נספור. אני רוצה שביחד נספור מ-13 עד 0. כולם ביחד. 13. אתה מזל תלה, זה שתלה, מתי שהוא קטן הוא תלה, אבל אחרי זה הוא גודל, מה הוא נהיה? אחרי שהוא תלה, מה הוא נהיה? נהיה משהו גדול, נכון? נהיה לו סטייק טעים כזה, אוקיי, אז אנחנו רוצים... וואי. אז אנחנו רוצים לצלם אותך מהיום אתה מזל שור, בסדר? אוקיי? תעשה לייק למצלמה, כולם אחריו. לעשות לייק למצלמה! לעשות לייק! רגע, מונה, אתה יאללה, לשופרות. רגע. אין לו מצלות. פום פם חברים יקרים, אנחנו בעצם סיימנו את המלוכה. אני רוצה להגיד תודה רבה. לא, קח אותה ליום, אתה צריך אותה ליום שישי, ליום חמישי. קח אותה. חברים יקרים, אני רוצה בבקשה, תביא אותה. אנחנו רוצים להגיד תודה רבה לצוות הנגנים, אנחנו ניפגש פה מיד אחרי הבידוק הביטחוני. עוברים את הבידוק וניפגש פה. מיד אחרי זה, לא להיכנס לכותל, רק להיפגש פה. להתראות. ביי, תודה. מתעלה יוצא כבש. כבש, לא בדיוק, נכון. מתעלה יוצא שור.